זה אסון לאומי, הטרגדיה אולי אחת הקשות ביותר מאז קום המדינה. וזה מתבטא בדבר שאי אפשר להסביר אותו, תקלה שאי אפשר לעבור על סדר היום בנושא המודיעין. במשך שנה הם עושים אימונים, הם מגיעים לגדר, הם מוציאים מפות, הם עושים תרגילים לנגד עינינו. רק עכשיו תצפיתניות מדברות ביומיים האחרונים על כך שהם ראו את הדברים. כלומר, הם ראו את הסימולציות האלה שהם עשו כל על הגדר? כל הסימולציות, והן מדווחות כלפי מעלה, שהן חוששות שהולך כאן להיות פעולה קשה, כי הם רואים אותם, רושמים, הם יושבים עם המפות, הם עושים תרגילים וכולם זלזלו. בדיוק כמו שקרה במלחמת יום כיפור. כולם זלזלו. זאת אומרת, המודיעין של מדינת ישראל, שיודע לאתר את המחבל מאחורי החלון, וטיל של חיל האוויר נכנס בו והורג אותו, אותו מודיעין שידע לאתר, כמו שכוכבי אומר, את המסעית השמינית בטור, מעיראק לסוריה, ולפגוע דווקא בה, כשם יש את התחמושת, אותו מודיעין לא מצליח לעלות על זה שהם הולכים להתקפה ולשחיטה של עם ישראל בעוטף עזה. זה ביזיון שלא נסלח. זה יצטרך להיבדק במסרקות ברזל לאחר המלחמה. אבל זה לא בזה נגמר. ברגע שהביזיון הזה קרה, קוראים עוד כמה דברים שהם כמה שעות לפני פתיחת המלחמה. יש שתי התראות קשות מאוד שמגיעות בלילה, שבעצם צה"ל או החיישנים שלו מזהים התקדמות שלהם לעבר הגדר. מדווחים את זה לאלוף פיקוד דרום, מדווחים את זה לראש אמ"ן שנמצא בחופשה באילת, ואלוף פיקוד דרום, במקום לעלות לכוננות את כל הגדודים שנמצאים בעזה, זה לא לגייס מילואים, הם ביד, ולתפוס עמדות, מסכם עם חבריו שכנראה זה עוד תרגיל. הם עושים לנו עבודה בעיניים, כי במשך שנה הם עושים את התרגילים האלה, אבל לא קורה שום דבר. זה בדיוק כמו שהמצרים עשו לנו את התרגילים, כל הצבא עד התעלה, והתרגיל 24 זה הייתה המלחמה, והרגילו אותנו שזה תרגיל. כך קרה גם הפעם. תרגיל, אומרים לאלוף פיקוד דרום, הם עשו את זה בעבר, אל תיקח את זה ברצינות, לא יהיה מלחמה. מעירים את ראש אמ"ן באילת במלון, ואומר, עזבו, אל תתרגשו, אנחנו מכירים את הדברים האלה. אנחנו מדברים על האדון חליבה? האדון חליבה. אחרי כמה שעות מגיעה התראה עוד יותר חמורה, שהם כבר קרובים, וצריך לעשות מעשה. ראש השב"כ עוזר... מתי מגיעה ההתראה הזו? כמה שעות לפני זה נפתח המלחמה, אני חושב 3, 4, 5 שעות. זה התראה השנייה. זו הידיעה שבעקבותיה ראש השב"כ רץ למשרד? רץ למשרדו, יושב ואומר, יש כאן בעיה, וגם אז אף אחד לא מתעורר. תגידו לי, אם יש התראות כאלה... למה הוא לא יתעורר? רק שנייה. אם יש התראות כאלה כל כך חמות, מה הבעיה שלכם להעמיד אותם בעמדות, את כולם? ואז כל העניין הזה לא היה קורה. והם מבשבשים, והם חוקרים, ואומרים זה לא יקרה, ושוב אלוף פיקוד דרום מחליט שכנראה זה תרגיל, וראש אמ"ן אומר שזה שום דבר, ומסכמים להיפגש ב8 בבוקר, שראש השב"כ רואה שיש כאן משהו, ולדבר, ואף אחד לא מפעיל את הצבא הסדיר והמילואים שנמצא בגזרה. אבל זה הרבה יותר חמור מזה. יש בצה"ל נועלים של שנים, מה שנקרא כוננות עם שחר. הצבא בכל גזרה עולה לעמדות עם שחר. גם את זה לא עשו. גם אם לא היו התראות, היו צריכים לעשות את זה, ואז היו חוסכים לנו את האימה הנוראה שקרתה לנו. צבא שהידרדר לתאום. צבא שפשוט לא מבין מה זה מלחמה. פיקוד בכיר שפשל. אני אומר לך שהפיקוד הבכיר הזה צריך לסיים תפקידו. יש חלק שצריכים לסיים אותם עכשיו, וחלק לאחר שהמלחמה תיגמר. אנחנו צריכים לבנות את הצבא מחדש. אנחנו צריכים לפיקוד להביא אנשים ראויים, אמינים, שבעצם רואים את טובת המדינה ולא אינטרסים אישיים. היום הפיקוד הבכיר של צה"ל ברובו יצטרך לעזוב את התפקיד לאחר המלחמה, אבל יש כאלה שצריכים לעזוב אותו עכשיו, משום שאנחנו רק התחלנו. המלחמה הגדולה הולכת להיות מול עזה, שיכולה להביא גם למלחמה אזורית, שאנחנו נשלוט בה. אמנם הרווחנו את הזמן
האיראנים או החיזבאללה לא פתחו במקביל עם החמאס, כי אז באמת כבר היינו במצב נורא והיום. הצלחנו להתארגן קצת, ארצות הברית איתנו, אבל צריך להבין שהמלחמה עוד לפנינו. אנשים ששגו כל כך ולא עמדו במבחן הזה צריכים לעזוב עכשיו. ואני יכול עכשיו, משום שאדם שאחראי על האסון הזה, אתם צריכים להבין איזה נטל יש עליו נפשי, איזה עומס על גבו. האם הוא יכול באמת עכשיו להתמקד במלחמה הבאה כשהוא יודע שהחרב מונחת מעל ראשו? אנחנו צריכים עכשיו אנשים שיהיו מסוגלים, שלא היו בביזיון הזה, ולא נתנו לו יד, להוביל את הצבא למלחמה הבאה, וזה אפשר לעשות לגבי כמה אנשים ועכשיו. אלוף פיקוד דרום צריך לסיים תפקידו ועכשיו. אלוף פיקוד דרום היה חלק מרכזי מהפשלה הנוראית הזאת. אלוף פיקוד דרום עכשיו לא האיש שצורך להוביל את צה"ל לתוך המלחמה בעזה. משום שהוא כבוי, יש לו נטל נפשי ענק. המיקוד שלו לא יכול עכשיו לבוא לידי ביטוי. החדות שלו. אנחנו צריכים מפקד שיוכל להוביל את הכוחות, שהוא נקי מכל רבב, משום שזה הדרך לנצח. אהרון חליוה. ראש אמ"ן צריך לעזוב עכשיו את תפקידו. משום שהוא חטא בגדול. אדם שאומר נו, יהיה בסדר. נמצא באילת, פעמיים מזהירים אותו והוא מתעלם. הוא גם אחראי על החוסר ההבנה שהולכת כאן, שהם מתארגנים למלחמה. שנה שלמה, אין שום התראה שלו. כלום, הכל בסדר. הם מורתעים, דרך אגב עוד מילה. 3 ימים לפני שהאירוע הזה קורה, מגיעים לביבי, ראש הממשלה, מספר אנשים. הרצי הלוי, ראש השב"כ, אם אני לא טועה, אני אומר אם אני לא טועה, ראש אמ"ן, ועוד גורמים שאחראים על נושא המודיעין, ואומרים לו, תירגע, הכל בסדר. הם מורתעים. הם מורתעים. והצבא נמצא בזמן המלחמה הזאת שהיא פורצת בהדממה, בהדמת סוכות. עושים חופשות, מתייחסים כאילו לא קרה שום דבר, מביאים משפחות לגבול, מאפשרים את המסיבה הענקית הזאת, כי הרי אין שום התראה, שהם מורתעים. והמסיבה בעיצומה, לא רק בחוץ, בתוך הצבא, כולם ישנים, כשהם פורצים ישנים. תגיד לי, חליוה לא בא מהמודיעין, אני צודק או שכן? אני נדמה לי לא, חליוה גדל בצנחנים, הוא היה באט"ל כראש אט"ל. אדם שעשה תפקידים קרבים ככל שיהיה. הוא לא גדל במודיעין. אדם כזה יכול לעמוד בראש המודיעין הצבאי? תראה, שהיום לאחור אתה מסתכל, זה אסור היה לתת לו להיות בראש המודיעין. אין לי ספק בזה. משום שיש כאן המון זכיחות, המון יוהרה, והמון תפיסה שאנחנו חזקים ואנחנו מרתיעים. וזה לא רק הוא. ואלה האנשים שעכשיו צריכים להתחלף. האחרים בחשבון אחר כך.